זה אבא שלי וזה אמא שלי, זה שהם היו יותר צעירים. עכשיו, האבא ואמא שלו הם אלו. זה הסבא וסבתא שלי, משה זלמן, והאבא שלו זה יעקב צבי. יהודה, הוא גדל באוסטרליה. היה לו משפחה מאוד עשירה מהעבר שעלו לארץ ישראל, מרוסיה, בבילויים, ואחר כך ירדו לאוסטרליה. הוא היה כל הזמן מספר על האנשים האלה, דואג שילדים יודעים את כל ההיסטוריה. משפחת פייגלין, שמאוד ידוע באוסטרליה, זה בעצם שבט, שהיו קשורים לכל דבר יהודי. מישהו שהיה דופק על הדלת לתרומה, אצל פייגלין אתה לא יוצא בלי לקבל, ויהודה היה ממשיך את הדבר הזה גם כן. הוא היה גר בבית יפה וגדול בשכונה יהודית במלבורן, אוסטרליה. ילד מלא פלפל, מלא חיים, מאוד חכם, פיקח, אבל לא אהב בית ספר. לא הלך בתלם, זה לא יהודה. לא היה לו רישיון רכב. אז בגיל 15-16 יצא באמצע הלילה מהחלון של הבית ועשה איתנו סיבוב. הוא היה מאוד פעיל בבני עקיבא. היה מזכיר התנועה ולקח את זה מאוד מאוד ברצינות. הלך לסניף במשך יום שלם, היה מאוד מסודר עם התיקים שלו ולקח על עצמו הרבה אחריות. היינו צוחקים שהוא יושן בסניף. הוא היה מנהיג שם. הוא היה אחראי להרבה אנשים שעלו לארץ. בבני עקיבא היינו מאוד מלוכדים, והקמנו אפילו גרעין עלייה. מה-20 חבר'ה אולי 14 עלו ארצה. זה לא חבר'ה שלא היה להם מה לעשות באוסטרליה. אם יש אדם שמנהיג תנועה, והוא השפיץ של החבר'ה, אז אין ספק שיש השפעה של יהודה על האחרים. משעות הבוקר המוקדמות של היום מתחוללים קרבות עזים בין כוחות אוויר ושריון מצריים שנעו לעבר ישראל לבין כוחותינו שיצאו לבלום אותם. היו כל מיני אנשים שהתנדבו באוסטרליה לטוס לכאן, אף אחד לא ידע שזה ייקח 6 ימים. אני ויהודה חשבנו שהוא ילך לגולני ואני לצנחנים, אבל מה לעשות? הם ניצחו לפני שהגענו. אני הכרתי את יהודה בבני עקיבא, אני הייתי בשבט מתחתיו. הוא התחיל להזמין אותי לצאת איתו וככה אנחנו התחלנו. אנחנו החלטנו, אנחנו עושים טיול באירופה. וזה היה ימים שהיה ברוסיה מאוד קשה בשביל היהודים. עכשיו הגענו לרוסיה עם הרבה ציוד, מגן דוד קטנים, סידורים קטנים, כל מיני דברי יהדות. ובנאיביות אנחנו הלכנו בית כנסת, שם הגדול במוסקבה, וחילקנו ודיברנו עם אנשים, ואחר כך באו אלינו ברחוב כשהלכנו למלון, יש לכם עוד מגן דוד, יש לכם עוד ציוד. עכשיו אנחנו הבנו אחר כך שזה היה הדבר הכי מסוכן בעולם לעשות. אבל אתה יודע, היינו צעירים ורצינו לעזור ליהודים שם. הגענו ב-1970. קודם היינו במעון עולים בחולון. הוא רצה להיות עצמאי. הטיפוס שלו לא יכול לעבוד אצל מישהו, הוא היה צריך להיות הבוס. אז ככה הוא בנה עסק עדשות למשקפיים, וזה הצליח לה מאוד. ורק מקום אחד רצינו ואהבנו, ומקומות רבים מאוד גזרנו.
נמשכת שיירה מן המאה שעברה רחוקים כבר היוצאים ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרק בלי לראות את סוף הדרך ועכשיו עוברים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זוהי הרפתקת חיינו אמרתי, אני רוצה ללדת את התינוקת שלי האחרונה באוסטרליה. אני ילדתי שם ואמרנו, אנחנו נשאר כמה חודשים. לא מכרנו את הבית, הזכרנו את הבית, היה מובן מאליו שאנחנו חוזרים. אז כמה חודשים יצא ל3 שנים. אבא שלי רצה לקנות לנו בית, להיות שם. הוא אמר, בינתיים. לא היה מוכן. הוא אמר, אם אנחנו נקנה בית, אנחנו לא נחזור. ו3 פעמים ב3 שנים אנחנו עברנו בית. עם 5 ילדים והכל, בגלל שהבן אדם הזה לא היה מוכן לקנות בית. וחזרנו. אבא הגיע לכאן ביחד עם אמא, וכשהכל פה היה פרדסים. הבית של אבא ואמא היה בית מאוד מאוד חם, מאוד לא מפונפן, לא מעוצב עם איזה דבר שאי אפשר לגעת, כן לגעת. הכל היה תמיד חשוב בכל הרהיטים שהכל תמיד יהיה נוח ומזמין. כל החברים שלנו בילו את הילדות שלהם בבית. גם בשבתות תמיד דואגים להזמין אנשים שאולי היו שמחים שיזמינו אותם. כל אדם שנכנס התקבל בסבר פנים יפות. כשאני בא עם המזוודות לשבת כאן, פותח את הדלת, מיסטר לם, how nice to see you. יכול להיות שהוא היה עדיין עם מגבת מסביב וגופייה, זה לא מפריע לו. זה היה בית פתוח, תמיד היו שם עוד חברים שהגיעו מאוסטרליה או חברים מהארץ. סוג של מגנט, כולם נמשכו אליהם. אם כולם הם היו בקשר, זה היה מוקד. אין לנו כזה מאפיה אוסטרלית כזאת, זה היה שבתות, חתונות. טיולים, יום העצמאות, תמיד היה ברביקיו, סדר פסח היינו עושים ביחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אמן. הוא היה מנהל פגישות משפחתיות, קראנו להם family meetings, והוא היה מנהיג אותם, הוא היה קורא לזה דמוקטטורה, שהוא היה שואל את דעתם של כולם ואז בסוף מחליט לבד. אבל באמת הוא היה עושה הצבעות על כל דבר, ובפגישות האלה היינו מחלקים משימות לכל אחד, מי מקפל כביסה והיה תורנות, ומי מוציא את הכלב, ומי עורך את השולחן. באוסטרליה הייתי ישנה בחדר מול המשרד שלו. תמיד הוא היה במשרד שלו, גם באוסטרליה, גם בארץ. אין שעה בלילה שהייתי מתעוררת והיה שם חושך והוא לא היה שם. אז אם הייתי חולמת איזה חלום ורואה מתחת לדלת אור, הייתי נכנסת, איך שהייתי יושבת על הברכיים שלו, הוא פתח סידור, הוא היה קורא איתי איזושהי תפילה שאומרים על חלומות שלא התגשמו, ופתאום לא פחדתי יותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על קריאת מזוזה. כשהלכנו לצבא שיצאנו בבית, אם לא היינו מנשקים את המזוזה, הוא היה מחזיר אותי אחורה, אומר לי רונן, נשק את המזוזה, תגיד השם ישמור. השם ישמור צאתנו ובאנו מעתה ועד עולם. זה היה הפסוק שהיינו אומרים כל פעם. סגולתו ציווי על תורת ארץ וצליף מלוכת אבי תפארת. עמוסים לשעם הדרך עם דם אשר יכלו ואינה תדם. תמיד שר זמירות בשבת, תמיד היינו מוכרחים, גם אם לא היה זמן, תמיד 2 זמירות חייבים ורק אז ברכת המזון. ובמיוחד הוא אהב שירי סעודה שלישית. הוא מאוד מאוד התרגש תמיד ששרו, והרבה פעמים היה דומה כששרו שירי סעודה שלישית. אם היינו עושים הרבה רעש בארוחה, בתור ילדים היינו מפטפטים, צוחקים, רבים, הוא היה אומר, אוקיי, 1 minute silence. everyone 1 minute silence, ואז היינו צריכים כולנו להיות
בדומיה מוחלטת, והיינו עושים את זה. הוא הרבה פעמים היה ביום שישי, תופס אותי ואומר לי, נטלי, אני רוצה שתכיני דבר תורה. ואני שנאתי את זה. והוא אמר, אנחנו בית של שוויון, יש לנו שוויון זכויות, והוא היה אומר, תכיני דבר תורה. היה מאוד חשוב לו הטקס, כלומר שהצלחות יהיו באותו דפוס, והיה חשוב לו שנאכל יפה עם הסכין והמזלג. שאבא היה אומר שמשהו קורה, אז משהו היה קורה. אבא החליט שהוא ואמא צריכים לישון צהריים שבת. אז אבא פשוט היה קובע, כולם עכשיו הולכים לישון צהריים. הוא היה קובע שעה שמותר לנו לקום מהמיטה, ואני זוכר את עצמי שוכב במיטה ומסתכל על השעון, ומחכה שיגיע בדיוק עכשיו 3:30, שזאת השעה, שאבא אמר שאפשר לקום מהמיטה. כאילו, זה לא היה פחד, אולי סוג של יראת כבוד. והדבר בשבילי, אני חושב שבאבא הייתה לו מנהיגות שקטה כזאת עם סמכותיות, שזה היה גורם לדברים לקרות. היינו קובעים תמיד עונג עם החבר'ה, ואז הייתי מתחילה להאיץ, עונג, וכווננו להיפגש ב8:30, ותמיד הוא היה מתרגז ואומר, אני מבקש. מהרגע שנגמרת התפילה, 1.5 שעה לאפשר לארוחה. לא לקבוע לפני זה עונג. אמרתי, כן, אבל ההורים אחר כך כועסים שחוזרים מאוחר. הוא אומר, אני לא מבין, את מובילה? או החברים מובילים? את מובילה, תחליטי, 1.5 שעה, לא לפני. ליהודה היה מאוד מאוד חשוב שכל הילדים יהיו בדממה כשיש את הקידוש, והיינו אומרים לו, הייתי אומרת לו, יהודה, באמת, הם קטנים, מלא ילדים בני 2-3, תינוקות, בני חודשיים, והוא היה אומר, לא, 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 לא. בזמן הקידוש יהיה פה שקט וכולם יעמדו. תרשו את המטר, ואני אתנהן עליכם לרשת אותה. בהרבה דברים הוא היה מעצים, זאת אומרת, גם אם כשלת עכשיו או נפלת או עשית, תמיד הוא האמין. תמיד הוא היה אומר, זה נטו הרצון שלך. זאת אומרת, אני ממש זוכר את זה בתור שיחות מוטיבציה כזה, בתור נוער שהוא אמר לי, אני מאחוריך. הוא נתן המון ביטחון. הוא היה גב. היה בו משהו שכל הזמן דאג להעצים אותנו, תראו אתם יכולים ולא צריך אחרים ולא פינוק. אנחנו לא על כל דבר מזמינים בעל מקצוע ואנחנו עושים לבד, אנחנו סדרים לבד. משהו שאפיין אותו. וזה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת והכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. פעם שהיינו ילדים, אז כל הזמן אמרנו לו, תן לי 5 שקלים, 10 שקלים. הוא אמר, די. הוא שם תיבה כזאת עם כסף קטן, ובתוך התיבה היה פתק, והוא אומר, כל מה שאתם רוצים תיקחו, אני רק מבקש שתכתבו, שיהיה רישום מסודר. קהילת קריית קרניצי, ישראל הצעיר, בית כנסת מאוד פעיל. אלה תולדות נוח נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את אלוהים את אלך נוח. יהודה היה בוועד, והוא ניהל את זה בצורה שלו. היו דנים, אבל בסוף יהודה מחליט, וכולם הולכים בעקבות ההחלטה שלו. היו מספר דברים שנשארו כנכס צאן ברזל, למשל, שמקפידים שאנשים לא יגידו דבר תורה יותר מדי ארוך. כל מיני פעולות וכל מיני ארגונים שהוא עשה, שהם היו טובים מאוד, ובאמת נשארו איתנו עם הקהילה. בשנה שהוא היה בוועד, הוא לא רק טיפל בגבייה השוטפת, אלא הצליח לגבות כסף מאנשים שהרבה שנים לא שילמו, וזה העלה כלפיו הרבה מאוד כעס מצידם על זה שהוא מעורר את המתים, אבל לא זה היה מאוד חשוב. מי שמתפלל בבית הכנסת חייב לשלם את כל החובות שלו. הוא היה מחלק לסוכריות לחלק מהאנשים מבוגרים. היה לו תמיד הסכם עם זה מישהו, שמישהי בשניהם הגיע יותר מאוחר, צריך להביא סוכריה לזה שהיה קודם. אני עדיין מחכה לו שיצא מבית הכנסת ביום שישי בערב, אבל הוא לא יוצא. בתקופת הקורונה, אני זוכר שאמרתי לו, נו בסדר, שוין, אז לא הולכים לבית כנסת, הם מתפללים בבית וזה. הוא לא יכול להבין את זה. הוא אומר, מה זאת אומרת? אתה לא חלק מקהילה, הילדים שלך לא יהיה להם זהות. זה היה, כאילו, ההשתייכות הקהילתית, זה היה ממש דבר שציפור נפשו. היינו מתארחים אחד אצל השני בארוחות, בליל שבת, ואז בא הטקס של התה. יהודה היה אחראי על הגשת התה.
זה היה הכל מדויק מאוד ומחושב מאוד, עם סטייל. יהודה היה נוהג כשהוא בא להתארח אצלנו, אם זה ליום הולדת, היה פשוט תולה בלונים על ידית הדלת מבחוץ. וכשהייתי פותחת את הדלת ורואה בלונים, אמרתי, יהודה היה כאן. הקהילה הזאת הייתה מאוד מאוד פעילה מעבר לתפילות ולשיעורים, אלא גם היא הייתה מארגנת, היו מארגנים טיולים ונסיעות לכל מיני מקומות. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את 7 פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה. המשפחה של יהודה הגיעה לארץ והתיישבה במטולה. סבא רבא שלו קבור במטולה. היינו איתו גם פעם אחת בצפת, והוא לקח אותנו לבית הקברות, הלך לבקר את מישהו במשפחה, אבל מאוד מאוד ותיקה שלו. נוצר פה קבוצה. הקבוצה הזאת פעילה, מטיילת ביחד, צוחקת ביחד, יוצאת לפיקניקים ביחד. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור. בטיולים שלנו, הוא היה מדבר על הכבישים החדשים. תראה, איזה כביש חדש, זה פה, וכביש חדש שם, איזה מדינה זו, וכל כך מהר עושים את זה. הוא אומר, it's amazing, it's amazing. כל הזמן הוא היה חוזר ואומר, it's just something. אני נוסעת עם אבא באוטו, ובחלון עפים שדות ונופים של ארץ ישראל, ואין סוף סיפורים ואין סוף אהבה ופלא לדבר הזה שנקרא ארץ ישראל. אפילו ממש לפני השנה היה מספר איך 2000 שנה היינו מתפללים ותחזן עינינו בשבחה לציון, ותראי, ואנחנו כאן, זה לא יאומן. בתקופה של שיא האינתיפאדה היה אירוח בחברון, במערת המכפלה. ויהודה אמר, אני נוסע, אתה רוצה לבוא איתי? אמרתי, כן, אני בא איתך. יהודה בנושא הזה היה ללא חת, באמת, הוא היה אמיץ, הוא החליט, זה מה שאני רוצה לעשות, והוא עשה את זה. פעם אחת אבא טס לאוסטרליה לענייני עסקים, אני חושב, אז הייתי חוגד אחרי לתאגד במוצב ריחן, אחד המוצבים החודרים של צה"ל, ולא ככה היה אפשר לתקשר איתנו, ולא היה פלאפונים. פתאום אני מקבל טלפון שם לנלן, זה כזה מכשיר של חיל הקשר, כזה ישן, טלפון גדול שחור כזה, ובדרך כלל הטלפון היחיד משם זה מהחמ"ל. אני מרים אותו תוך כדי שינה, ואני שומע כל מיני צקצוקים, אריאל, it's dead. אז אני שואל את עצמי, איך הוא התקשר? הוא אומר, לא בעיה, התקשרתי למר ג'יון, לחמ"ל, בחמ"ל העבירו אותי לחמ"ל של ריחן, ובריחן בחמ"ל העבירו אותי לטלפון שלך לנלן, וככה קיבלתי, אני היחיד בעולם שקיבל טלפון מאוסטרליה לנלן שלנו בתאגד בריחן. אני שייך לעם, הכי עתיק בארכיון, אני שייך לעם שלא הבין כל היסטוריון. היה לנו קיר ענק במטבח, והקיר הזה, זה היה כל עולמנו מבחינת התוכן, הכל היה שם, זה היה קיר משם, היו שם שם גם את התורנויות וגם כתבות מעניינות שהיו בעיתון, והיה שם שלט ענק של העם עם הגולן, והיה שלט, והיה זו ארצנו, לפני זו ארצנו היה על חברון, זאת אומרת, כל מאבק שהיה מאבק למען ארץ ישראל, היה בתוך המאבק, תוך שנייה, ואת המאבק הזה הוא הביא לתוך הבית, זאת אומרת, לפני ההתנתקות, יאיר הלך להפגין, וגרו אותו בכביש, במקרה הוא גם צולם, והוא היה לשער של מקור ראשון, ואבא היה כל כך גאה בתמונה הזאת, שהיא הייתה על הקיר הזה, בדעתי במשך זה 10 שנים כמעט. בדמות שלו זה ממש הציוני, ממש הציוני, אוהב ארץ ישראל, הדעות שלו נורא נחרצות בנושא ארץ ישראל. אתם תסתכלו פה, אתם רואים את הסדקים בתקרה, זה מהוויכוחים שלנו. כשהיינו באים ואוכלים כאן ביחד, שוש דאגה שאני לא אשב על ידו. בגלל שאם אני אשב על ידו, אנחנו נדבר שנינו כל הזמן על הדברים הללו, וכוח הפרידה בינינו על מנת שהוא ייתן תשומת לב לשאר האורחים, ולא ידברו רק פוליטיקה. אני סיימתי דוקטורט, ואחרי זה יצאתי לפוסט דוקטורט בבוסטון. בערב היציאה שלי, של כל המשפחה, בעצם אבא כמובן ליווה אותנו לשדה התעופה, והכל היה נורא נחמד ויפה וחיוכים, וממש ברגע האחרון לפני שנפרדנו שמה, הוא תפס אותי חזק, ככה החזיק אותי מולו, ואמר לי, אריאל,
I didn't come all the way from Australia to have you go and live in Boston. I expect you back here in 2 years. ככה זה, ואז דחף אותי כזה שאני אלך, וזה אחד הדברים הזכורים מבחינתי על הציונות והעלייה. אני יצאתי מהגוש שבוע אחרי ההתנתקות, כי נשארנו שם להרוס בתים, ובעצם לסייע כאילו בלוגיסטיקה מסביב. ואז נסעתי הביתה על איזה טרמפ, על איזה מסעית ענקית, ואבא ואמא אמרו שהם יאספו אותי מלטרון. נפגשנו בצומת לטרון שלושתנו, וככה היה לנו איזה חיבוק משולש כזה, ופשוט עמדנו שם כמה דקות, ובכינו ביחד, בכינו על ההתנתקות שהייתה, כי זה גם היה שבר גדול גם בשבילו. אבל זה היה רגע כזה שגם הרגשתי טוב, שהוא היה גאה בי, שכאילו הייתי שם ועזרתי כמה שיכלתי. זה היה ממש רגע שאני לא אשכח. אל תלכי, קרן שמש. אבא היה אדם משפחתי. משפחה זה היה דבר ראשון, אין מעל משפחה. בתוך הבית אפשר לריב, אפשר להתווכח, אבל בחוץ אנחנו אחד. אני כל הזמן מדברת עם חברות וזה, אני טסה עם גיסתי, אני מדברת עם גיסי שהיה בטלפון, ואנשים לא תמיד מבינים את הסוג קשר הזה שיש בתוך המשפחה הזאת, אבל יש פה איזה דבק מאוד מאוד חזק בין כל הגיסים והגיסות, שבעצם כמו אחים שלי לכל דבר. הקשר בין האחים. הקשר בין הבני דודים, זה היה לו מאוד חשוב. האבא שלי היה האח היחיד שמו לז, ואנחנו כל החיים שלנו גרים באוסטרליה. הייתה לי הזכות לבוא לגור בבית הזה שהייתי בת 14, באתי לתקופה ולמדתי בבית ספר, וכשאני רואה את כל הילדים וכל הנכדים, זה דוגמה אישית איך לגדל משפחה, ואני תמיד חושבת שהציונות של רות ויהודה כל כך השפיעה עליי, גרם לילדים שלי אולי לעלות גם כן. אחד מהדברים שהיו עושים לו נחת, זה שהוא היה רואה אותנו משתלבים בתוך דברים קהילתיים, ומובילים אותם. נגיד, אני זוכר אחד מהגאוות הכי גדולות שלו, זה היה של יורה, יושב ראש ועד ההורים של בית ספר. תמיד הוא נורא דאג לי. היינו באים ומספרים לו, אבא, אנחנו בהיריון, אנחנו מצפים, והוא היה אומר, מזל טוב, אבל זה לא קשה לך, תקלי על עצמך. אבא, אני מתחילה תואר שני, אז הוא אמר, יופי, מצוין, אבל כאילו זה לא עמוס לך מדי, זה לא קשה לך מדי, מה תעשי? אבא, אני יושב ראש ועד הורים. כל הכבוד. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להירגע, אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. יהודה היה אדם מאוד מאוד חם. כמה שהיה לו את הצדדים האנגלוסקסים שלו והמסודרים שלו, הוא היה פרחח. כאילו ידעת שאתה יכול לבקש ממנו כל דבר והוא יהיה שם בשבילך. כשהייתי צריך לטוס, סבי היה לוקח אותי, במיוחד שהשעות הן פחות שגרתיות. היה לי איזשהו אוטו, והידית של הווינקרים הייתה שבורה. וכשחזרתי לארץ אז באתי ואספתי את האוטו והתחלתי לנסוע, והכל היה רגיל, ואז פתאום שמתי לב שהידית מחוברת. כשלא הייתי הוא פשוט לקח את זה והחליף וסידר את הידית. אני נסעתי בסיטרואן שלהם, ועשיתי תאונה והתקשרתי ליהודה, ואמרתי לו, היי יהודה, it's יעל, your first daughter-in-law, do you love me? אז הוא אומר, yes. Do you really love me? אז הוא אומר, what happened? אז אמרתי לו, עשיתי תאונה קטנה עם הסיטרואן, ואז אני זוכרת, הוא התגלגל מצחוק, כי בשבילו זה כזה שטויות, כאילו. אז הוא אמר, איפה את? אני בא. עיקרון שלו היה עיקרון, והוא לא זז ממנו, לא ימינה ולא שמאלה, לא למעלה, לא למטה, אי אפשר היה להזיז אותו מצד אחד. מצד שני, כל העקרונות שלו הם היו לפי איזשהו חישוב פנימי שלו. הוא לא היה מחויב לשום חוק אחר שקיים בעולם, והוא היה נהנה אפילו לשבור חוקים. יהודה היה אדם איתן בדעותיו. הוא היה עמוד תווך עם פילוסופיית חיים ותפיסת עולם מוצקה מאוד. לא יכולת להזיז אותו. אבא היה מעולה בלקבל החלטות. היה את שלב איסוף המידע,
מקבל את ההחלטה ולא חוזר אחורה. כמעט כל החלטה חשובה, כל התלבטות שהיה לי, תמיד הייתי באה אליו, והוא היה פשוט רושם, סוכם. הוא היה עושה את זה לא רק כדי לראות בעצמו, אלא כדי להמחיש לי. מבחינתו זה היה מתמטיקה, זה היה לרשום ולהחליט, ואף פעם הוא לא היה מתחרט. גם אם ההחלטה הייתה לא נכונה, הוא לא היה מתחבט בזה. סוג של, לא יודע, מנטור, מורה דרך, כלומר, איך אתה אמור להסתדר, לקבל את ההחלטות הנכונות, יכולת לפשט בעיות מאוד מורכבות לעובדות קלות, ואתה יודע, אוקיי, אז מה עושים הלאה? נפלה בי החלטה שאני הולך להיות עצמאי. הוא ליווה אותי בכל צעד ושעל. הייתה לו הבנה עמוקה של שירות לקוחות, של הבניה עסקית, והוא היה מייעץ ומשתתף. זה היה משהו מיוחד. גם בדברים הקטנים וגם בדברים הגדולים, ברגע שהיה לו בראש איזשהו רעיון, הוא הלך וביצע, הוא באמת היה איש של מעשים. אחרי סוכות, מוטי היה מתקשר, הם גרים הכי קרובים אלינו, אני אעזור לך להוריד את הסכך מלמעלה וזה, תחכה, אז יהודה לא אמר שום דבר. מוטי בא למחרת, כבר לא היה סכך, יהודה הוריד את זה. זה היה בדיוק תקופת הקורונה, והיה צריך לתכנן את הבר מצווה של איתי. היינו כל כך עמוסים, מוטי ואני, והוא היה כל כך מוטרד, אז הוא אמר, תכיני לי רשימה של כמה מקומות, אני אלך. אמרתי לעצמי, בסדר, אני ארשום לו רשימה, הוא לא יגיע לזה כל כך מהר, אנחנו כבר נלך לפניו. תוך יומיים הוא ואימא נסעו לצפון, הלכו לכל הבתי מלון, בדקו אותם. זהו, היה איש מעשים. צריך לעשות משהו, אז הוא פשוט מבצע. אני חושב שהוא היה אדם מאוד צנוע, לא אוהב להתרברב בשום דבר, לא בייחוס משפחתי ולא בכסף. יהודה היה אדם עם נתינה אופטימלית, הוא תמיד רצה לשלם עבורך כשישבת, הוא תמיד רצה להיות זה שנוהג, אף פעם לא הסכים שיקחו אותו, אלא תמיד רצה לתת ולתת ולתת. אספתי כספים למתנות לאביונים בערבי פורים, ויהודה הקפיד תמיד לתת מבין הסכומים הגדולים ביותר. יהודה נתן בקביעות לארגון שנקרא אילני חסד, שאסף גם כספים לנזקקים וגם דברים פיזיים, אוכל וכולי. אני עובדת בכפר לנוער בסיכון, ואחד הדברים שהיינו מדברים אני ויהודה והיה מביא אותו ממש לסף דמעות, הוא היה מאוד מאוד רגיש לכל הסיפורים של נערים שנמצאים בכל מיני מצבי סיכון וכאלה שהם משקמים את עצמם. הוא אומר לי, יאללה, אני רוצה להביא לכם כסף שכל פעם תפנקי את התלמידים האלה קצת יותר. וזה באמת מה שקרה. כל שנה כשאני מסיימת בגרות עם התלמידים שלי, הם יודעים שמגיע פינוק מיהודה. ממש, קוראים לזה כבר על האש של יהודה, קוראים לזה בכפר אצלנו. ויש את הדירה של ההורים שלו בירושלים, שהוא אחרי שההורים עזבו גם את העולם, הוא שיפץ את הדירה וירגן אותה לאירוח בצורה מושלמת. והוא מאוד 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 אהב לארח בדירה הזאת. זה היה כיף להתארח וכיף לראות את התענוג שלו לארח. הוא נורא אהב לעבוד בידיים, והכל פה בבית משופצר עד אין סוף. על כל פתח של מזגן יש מדבקה עם התאריך שבו החליף את הפילטר ומתי צריך להחליף פעם הבאה. אני הוצאתי פה איזה כבל מעריך, ובקצה של כל כבל מעריך כתוב כמה מטר הוא. היסודיות בעצם גם הביא לידי ביטוי את עומק המחשבה שלו על כל פרט ודבר. הוא התאים את הבית לצורכיו, הוא היה פונקציונלי להחריד. הוא היה משייף כל עיפרון בקצה שלו, וחותך מהצבע של העיפרון, וכותב את השם. אנחנו באנו לארגן את הבר מצווה של יואב הראשונה, אז היינו קצת, אף פעם לא עשינו בר מצווה, אז מה אנחנו צריכים לעשות, ומה זה, פה שם. ואז אני מתקשר אליו ואני אומר לו, תגיד, אבא, אתה זוכר שארגנת את הבר מצווה שלי? הוא אומר לי, ברור. אמרתי, תגיד, אתה זוכר שיש לך איזו רשימה? הוא אומר לי, כן, מה זאת אומרת? יש לי את הקלסר של הבר מצווה של רונן. הוא פה, והוא פשוט הוציא קלסר, ואנחנו פותחים את הקלסר, ויש שם כמובן את ההזמנה לבר מצווה. יש את סידור הישיבה, והוא צייר עם מחוגה את הקוטר של השולחנות, והוא שם מקום לכיסאות. הוא אמר לי, כן, אתה רוצה לעשות בר מצווה? אני אקח את הקלסר שלך, ושיהיה בהצלחה. לא היה דבר כזה שקלסר נזרק.
כל קלסר ממוחזר עד 20-30 שנה אחורה, הוא מתקן אותם עם מסקינג טייפ, ומדביק אותם ושם אותם, ומשתמש בהם. היה מאוד חשוב לא לחזק אותנו כשאנחנו בצבא, אז הוא היה שולח את החבילות, ולא היה מילימטר של אוויר שהוא לא היה מנוצל. כשאני ורונן אמרנו להם שאנחנו מתחתנים, מיד הוא פתח קלסר, שכתוב לו רונן and יעל וודינג, הוא דאג עד הפרט הקטן. לאמא שלי הוא סגר ספר לפני החתונה. הוא היה פרפקציוניסט בטירוף. אחרי שנה וחצי שגרנו פה, אני קיבלתי את התעודה הרשמית, שאני יכול לסדר את המדיח כלים. אני יודע לשים כלים בדיוק, שאף אחד לא נוגע באף אחד אחר. פעם אחת באתי לעזור לו לקשט את הסוכה, ומאז הוא כבר לא הזמין אותי יותר. כל פרט שהוא עשה פה בחצר קשורה לילדים. זאת אומרת, איזה בן אדם בונה את החצר שלו ודואג שמסביב לדשא יהיה בטון, כדי שכשהילדים יבואו עם בימבות, יהיה להם איפה לנסוע. הייתי ממש נרגשת ושמחה מתי שנכנסתי לבית. בשבילי זה היה בית כמו בית חלומות. סבי היה חותך לנו פירות, שם בצלחת, ואז אנחנו היינו הולכים לעבד עץ, ואז היינו אוכלים את זה בכיף, וישר אחרי זה אנחנו היינו הולכים לטרמפולינה, קופצים. סבי היה בן אדם של חוב, אהבה, טוב לב. הוא תמיד התעניין בנו ודאג לנו. באופן קבוע היינו הולכים פעם בשבוע לבאולינג או פיצה או סרט או משהו כזה. זה לא היה באולינג העיקר, זה היה כיף, הוא היה מתעניין בך, הוא היה שואל מה שלומך, איך בבית ספר. אם למישהו היה מבחן, הוא יודע שהיה לו מבחן. אם לנטלי היה איזה רעיון עבודה באיזשהו מקום, הוא ידע וחיכה לשמוע איך היה. כל דבר עניין אותו, וכל דבר היה אכפת לו. סבי היה קונה לי חבילות חמצוצים שהייתי מוכרת בבית ספר. אז כאילו היינו עושים ככה ביזנס, הוא היה קונה לי כל פעם חבילה, ואני הייתי מוכרת את זה ומרוויחה על זה. הוא מאוד התעניין והוא התעקש שאני אחזיר לו גם את העלות. הוא לימד אותי ביזנס. הוא החליט על הדלת שלו במשרד, שהוא ימדוד את כל הנכדים לפי גובה. כל חצי שנה הוא מודד את הנכד. אני זוכר שהוא מדד גובה, ורצה לבדוק כמה אנחנו... אני חושבת שהוא עשה דבר מאוד אדיר למשפחה, ורואים את זה בהמון דברים, כמו להוציא את כולנו לקרוז, והפרויקט שהוא לקח את כולם לאפריקה, לספארי. כשיהודה רצה משהו, זה קרה. היינו בקרוז, אז היה איזה קומה שהיה שם גלידות. ואז זה 2 בלילה, והוא אמר לי, בואי נאכל גלידה. ירדתי למטה, ושהיא באה לומר לי כזה, מה את עושה עירה? ואז אמרתי המבט של סבי. אז זה פשוט כאילו לא אמר כלום. אני, מאיה, רעות והילד וסבתי הלכנו איתו למוזיאון האשליות, והיה לנו ממש כיף. הוא לא היה כזה כל הזמן חוקים וזה, הוא היה כזה מצחיק כזה. מתי שסבי רצה לעשות כמה צחוקים, הוא אמר לנו בדיחות קצרות, ואז הוא תמיד היה מדגדג אותנו וכל מיני דברים כאלה. היה כאן קרח כזה, אז הוא לקח קרח, כמה קוביות קרח והכניס לי לחולצה, ואז סגר את החולצה שאני לא הצליח להוציא. בטרמפולינה ששם, אז היינו קופצים על זה, ואז לפעמים שם כדי להציק לנו, היה מרים את הטרמפולינה. היה לי תקופה לפני 3-4 שנים שהייתי בלשון המעטה קצת בעייתי. ופעם אחת הייתי קצת יותר מדי בעייתי, וכולם כעסו עליי, מה עשית? ואחרי זה יום שישי, אבא עייף, הלך לישון. נשארתי בשולחן עם סבי. אז הוא אומר לי, בוא אני אספר לך קצת מה אבא שלך עשה שהוא היה ילד. הוא סיפר לי מה הוא לא עשה, אבא שלי. אז זה ניחם אותי ממש. הייתי מאוד מאוד מאוחר בתל אביב עם חבר, ובערך ב-4 בבוקר הגענו לכאן, ונכנסנו מאוד בשקט, אנחנו מקווים שאנחנו לא מעירים אף אחד. הוא מחכה לנו במטבח, והוא קורא עיתון, והוא מפטפט איתנו, והוא ערני לגמרי ושמח, והכל ממש ממש רגיל. יצאתי עם חברים וחזרתי 2:30-3 בלילה. אז חזרתי לפה באופניים, אני פתאום שומע מבחוץ רעש בום בום בום. אני רץ למעלה, אני רואה את סבי עומד עם גופייה ב3 בלילה, יורה עם אקדח קפצ'ונים על העטלפים. ישנו אצל סבא וסבתא והחלטנו שנשאר ערים כל הלילה. ואנחנו התחלנו לרדת במדרגות, אמרנו בוא ניקח מסטיק. אני אמרתי. כן, היא אמרה, ואמרתי לא, הוא יראה אותנו במטבח, כאילו, השעה 2 בלילה, אז היא ירדה לקחת מסטיק. הוא ראה אותנו והסתכל עלינו, כאילו, מה היה, ואז הוא, רעות, אני יודע שאת שמה, רדי למטה. ואז הוא שואל אותנו, you want ice cream?
הוא לא אומר לכו לישון, מאוחר, 2:30, לא. מה שמעניין אותו זה אם אנחנו רוצות גלידה. כשרצינו לאכול ממתק, אז שאלנו את סבתי וסבתי אמרה, לא, אי אפשר עכשיו ממתק. אז ישר הלכנו בשקט למשרד של סבי, שתמיד יש לו סוכריות בצד, ושאלנו אותו, והוא הסכים לנו אחת. אחרי זה המשכנו לשחק, אחרי 1.5 דקות ירדנו עוד פעם למטה ושאלנו אותו. פשוט סוכריה ככה שהגענו אותו וכל אחד בערך קיבל 4 סוכריות. היה לו תמיד סוכריות בכיס, ואז הייתי מנסה לחטוף לו. כל פעם שניסינו לחטוף לו, הוא היה תופס לי את היד ומשאיר אותה שם. היינו הולכים לגינה בשבתות, והוא תמיד היה לו את הסוכריות בכיס, היה שם עץ, והוא היה מחביא שם את הסוכריות. אחרי זה הוא אומר, היי, תראו, פיה שמה כאן סוכריות. תמיד שסבי היה קורא לי סיפורים וקונה לי טמטמים. באתי אל סבתי ומתי שחזרנו קיבלנו ביצת קינדר, וגם סבי הביא לנו טמטם. כשהוא בא אלינו בסבת הוא הביא טמטם. הוא גם מביא טמטם, אבל גם בסוף הוא תמיד מחלק ארטיק. באחת הבר מצוות, בהזמנה, יהודה כתב באנגלית, come punctually. punctually זה בדיוק. punctually at 7:30 in the evening. אמרתי לו, יהודה, אתה כזה חצוף. אתה אף פעם לא מגיע בזמן. איך אתה מזמין אנשים וכותב להם punctually? אומר לי, מותר. לא הסכמתי עם יהודה בכלום, אבל מאוד מאוד אהבתי אותו. בשבילי יהודה היה ג'נטלמן ואיש מאוד דעתן, אבל in his way. I did it my way. הייתה לו את הדרך המאוד מאוד מיוחדת שבו הוא היה עושה דברים, אז גם כשהוא סיפר לנו כשהוא חולה, אז הוא עשה את זה עם כל אחד בפגישה כזאת, הוא קבע איתי פגישה בגן העצמאות בירושלים, וסיפר לי. כל ההתמודדות שלו עם המחלה הייתה מאוד מאוד לא אנוכית. הוא כל כך רצה לשמור עלינו, הוא רצה שרק נמשיך בשגרת חיינו, הוא לא רצה שנחוש שום צער, שום דאגה, הוא הגן עלינו ממש עד הסוף. הוא ניהל את המחלה שלו, הוא החליט את כל ההחלטות, הוא סגר קצוות, באמת עד הפרטים הכי קטנים, הוא באמת דאג להכל. ביום העצמאות רות אומרת לי, לאה, יש פה נוף מאוד מאוד יפה, אני רוצה להצטלם עם יהודה. אז אמרתי, יאללה, בסדר, והלכנו לשם. ויהודה היה נער מאוהב, ויצאה סדרה של תמונות מלבבות ביותר. יום העצמאות, יוצאים לטיול, יהודה מועד, אנחנו מזהים שאין לו אוויר. מה זה יכול להיות? כמה ימים אחר כך אני פותחת את המייל, הכותרת היא, ועכשיו הסיפור. חברי החמישייה האהובים, שמתם לב שלא הכל בסדר אצלי לאחרונה. לצערי אני במלחמה עם מחלה כבר כמעט 3 שנים, והמצב לא משתפר. רציתי להמשיך בשגרת חיי ככל האפשר, וידעתי שאם ידעו על מצבי, חיי השתנו לגמרי. לכן לא סיפרתי לאיש מלבד המשפחה. חוץ מזה, בדרך כלל הרגשתי טוב, כך שלא נאלצתי לספר. אתם מהראשונים שאני משתף, מלבד רות והילדים שהם תומכים בצורה נפלאה. הצלחתי להשלים עם מצבי בלי להתפרק, כי התמקדתי במזל שנפל בחלקי. לחיות חיים כל כך טובים עם המשפחה המדהימה שלה זכיתי. החלטתי להתחיל להודיע לאנשים בימים הקרובים בכתב, כי זה עדיף מאשר לתת לשמועה להתפשט בין הגפילטע פיש והכבד הקצוץ. אני גם מקווה שלא כל השיחות איתי מהיום יהיו סביב המחלה. אני יודע שאכפת לכם. בואו נמשיך הכי טוב שאנחנו יכולים, לכמה זמן שאפשר. מאחל לכם את כל הטוב שבעולם. בשורות טובות, יהודה. הסתכלתי במסך, בוהה באלם ובהלם. בתוך הבכי והכאב התערבבו עצב נוראי, פחד, רגשות אשם, אי הבנה איך לא ראיתי, אבל הכי הבנה מלאה מה יהודה מצפה מאיתנו. אף מילה. נורמליות. עד כמה שאפשר. חברות עד קצה החיים. זה כמו מכה
של פטיש. ולא האמנתי, פשוט לא האמנתי דבר כזה. זה היה מאוד מאוד קשה. הביחד האחרון שהיה לנו זה באמת היה במטולה. נסענו ארבעתנו, הסתובבנו שם בקבר והדיקשנו את העשבים וניקינו שם. היה פשוט נפלא. לא היית מאמין את המצב שלו. הוא כל כך נהנה מזה. הוא היה עם הרגשה טובה והאווירה טובה הייתה, וכל כך קיווינו שזה ימשיך, וזה ממש כמה שבועות לפני מותו. יומיים לפני שהוא נפטר, אז באנו אליו והיינו איתו כשהוא ממש ישב על הספה וכבר היה מאוד חלש. ואני זוכרת שהוא בקושי יכל לדבר, וממש היה לו חשוב להדגיש. הוא אמר לי, אני אוהב את הנכדים שלי הכי בעולם. ביום חמישי שקיבלנו את הבשורה שממש נותר לו זמן מאוד קצר. אז כל המשפחה בעצם התכנסה. יום שישי הבאנו את הנכדים שיפרדו ממנו. אמרנו להם שזו כנראה הפעם האחרונה שהם ייפגשו. לפעמים שאני במקומות פרטיים, אז כאילו לפעמים אני נזכרת בו וכאילו זה עושה לי לפעמים הרגשה טובה וכאילו עוזר לי קצת להתגבר. הוא רצה להכין לי תפילין, אבל הוא גם לא הספיק, אז במקום זה לקחנו את התפילין שלו. נזכר בו שאני מניח תפילין. ביום שבת כל הנכדים הלכו לצד השני ונשארנו כאן שבת רק הילדים והגיסים. זו הייתה שבת מאוד עוצמתית. הוא הבין שזו השבת האחרונה שלו, הוא הבין שאנחנו עוטפים אותו, וביום ראשון כשהגיע הרגשנו שהזמן מתקרב, כלומר הוא הרגיש כבר מאוד לא טוב, אז ישבנו סביבו במשך שעות ורק שרנו את השירים שהוא אוהב. כה אמר השם. ממש לפני שיהודה נפטר, אמרתי לו, יהודה, אל תדאג. המשפחה שהשארת פה מאוחדת, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, וראיתי כאילו כמה זה היה חשוב לו. אחד הדברים שאמרתי לו זה שאני רוצה להודות לו ולאמא על הילדות הנפלאה ועל הערכים החשובים שהוא יקנה לנו, ושאני מבטיחה לו שאני אעשה כל מה שאפשר בשביל להמשיך את הדרך שלו. וכבר היה לו קשה לדבר. אז כשאמרתי לו תודה, הוא אמר, we tried. הרגע הזה שהחזקתי לו את היד ונפרדנו, פתאום לא האמנתי שאנחנו נפרדים. ובאמת הוריתי לעזוב לו את היד. עד שיאיר אמר לי, אולי אם תניחי לו את היד אז הוא גם יוכל להניח. ואז באמת עזבתי לו את היד, ובאמת הרגשתי שנפרדנו בצורה הכי טובה שאפשר היה להיפרד ממנו. אם היה צריך לבחור איך לצאת מהעולם הזה, הוא היה בוחר בכזה. אני אמרתי לו, יהודה, תחשב על החיים שלנו. אנחנו תכננו לעשות עלייה, עלינו לארץ, בנינו בית, נולדנו ילדים, הכל הולך לנו. אז כל מה שתכננו זה יצא. אז אמרתי, we did it. אז בכוחות האחרונות שלו הוא ענה לי, yes, we did.